בימים אלה מתחיל מבצע לאומי לחיסון האוכלוסייה בישראל. המבצע יימשך כמה חודשים. בזמן הזה רוב האוכלוסייה לא תהיה מחוסנת, וחשוב מאוד שלא להיכנס לשעננות. יש להמשיך לשמור על מרחק, להימנע מהתקהלויות ולהקפיד על עטיית מסכות. רק כאשר רוב האוכלוסייה תתחסן, אנו מקווים שנוכל לחזור לשגרה. החיסון הוא הדרך לנצח את המגפה. מידע נוסף באתר משרד הבריאות.